מיכאל, יש לנו משהו חשוב להגיד לך. רוצים להסביר לך את המשמעות של להיות בר מצווה. מיכאל. מה זה? איפה אני? איפה אני? איך אני יוצא מכאן? מיכאל. מה זה? מי אתה? מי זה? לא משנה, אתה מיכאל? כן. איך אני יוצא מכאן? אתה חייב לגלות מה המטרה שלך בחיים, ואז תוכל לצאת מכאן. המטרה שלי בחיים? אני בקושי יודע מה המטרה באנגרי בירדס. טוב, כנראה שאני אצטרך לבקש עזרה מהמשפחה שלי. שלום, סבתא. תמיד אתה בא, אתה עושה לי שמחה גדולה גדולה. אני צריך לדעת מה המטרה שלי בחיים בעצם. כחרוץ, אחראי, גדול, הכי חשוב בריא. אבל איך אני אעשה את זה? תאכל טוב, תישן הרבה בלילה. לא להיות עייף כל כך כמו שאתם להעייף. תשקול בתורה, תחכם. ולא איך לכל דברים. טוב, תודה. אני מקווה שזה מה שיעזור לי. מיכאל, שלום, מה נשמע? אני יודע שחיים, כשאתה נולדת, הוא הרגיש כמו סבא שלך. לא הרגשתי כמו סבא שלו, הייתי סבא שלו. אני מנסה להבין מה המטרה שלי בחיים. ועשה לי את כל הזמן שמח. קח את כל מה שההורים שלך נתנו לך, את כל החינוך שקיבלת בבית, ועל זה תוסיף ערכים של עצמך, וככה תבנה את המשפחה שלך ותוכל לתת להם את מה שקיבלת בבית, תהיה מאושר, זה מה שחשוב. שלום מיכאל! שלום. אני רוצה למצוא מה המטרה שלי בחיים. דבר ראשון, אתה צריך לכבד את ההורים. תמיד לתת להם סיפוק, שיהיו תמיד שמחים ממה שאתה עושה. איך שאתה תלמיד טוב, להמשיך להיות תלמיד טוב. תודה רבה, אני מקווה שזה מה שיעזור לי. אנחנו מקווים שאתה תצליח בחיים, ושיהיה תמיד, תמיד רק שמחות. בסדר? מיכאל! ברוך הבא, כנס. מעניין אותי מה אתה עושה כאן, זה... אני עובד, אתה יודע, אני אוהב לעבוד על סרטים, אז אני עובד על סרט עכשיו. רוצה לראות? כן. בוא נראה לך. מיכאל! ברוך הבא, כנס. מעניין אותי מה אתה עושה כאן, זה... אני עובד, אתה יודע, אני אוהב לעבוד על סרטים, אז אני עובד על סרט עכשיו. רוצה לראות? כן. בוא נראה לך. מה בעצם המטרה שלי בחיים? באת למקום הנכון. אני אגיד לך מה צריך לעשות בחיים. בחיים צריך לקנות מוצרים של אפל. אתה קונה אייפד, אתה קונה מקבוק אייר, מקבוק פרו, מסכים, אייפון. זה מה שצריך בחיים. סטיב ג'ובס יודע מה אנחנו צריכים, הוא נותן לנו את זה, אנחנו לא יודעים כלום, אנחנו רק מבקשים, הוא נותן, הוא אומר תקנו, הולכים, קונים. באמת? כן, זה מה שצריך לעשות, שום דבר יותר, זה כל החיים. טוב, תודה רבה. אין בדמה. סליחה. אין בדמה, באמת. שלום הנסיך המתוק שלי. שלום הנסיך המתוק שלי. אני לא יודע מה המטרה שלי בחיים, אני מחפש, ואני עדיין לא מצאתי. אתה פשוט בחיים צריך להיות מה שאתה. אתה ילד כל כך מקסים. כל הברכות שבעולם הקדוש ברוך הוא נתן לך. פשוט תישאר כמו שאתה. בת שבאמת חשוב, להיות בן אדם. כל מה שאתה תעשה יכול להיות אנדריה גאסי, להיות רב, או להיות סופר, או להיות מה שתרצה להיות. אבל הכי חשוב שיחד עם כל מה שלא תהיה, שתהיה בן אדם. טוב, תודה רבה. בבקשה. מיכאל, תשובה עניינית. כמו שבדיוק רציתי להסתובב.
אני צריך לדעת מה המטרה שלי בחיים. קודם כל, שתזכה בווימבלדון, אתה תשחק טניס. גם בווימבלדון וגם ב-US Open. ושנית, אל תהיה כמו דוד שלך. זה גם מטרה בחיים שלך. לא, שלא תצא כמו דוד שלך. אני אומר לך את העצה הכי טובה. המטרה שלך בחיים שלך לא תשמע לא ממני ולא מאף אחד, רק מעצמך. תקשיב לעצמך, תעשה כל פעם מה שבא לך. ומה שאנשים אחרים יגידו לך, אל תקשיב לך. זה המטרה שלך בחיים, להיות נאמן לעצמך. טוב, תודה רבה. מי זה? מיכאל, זה אתה. כן, מיכאל. אני ממש צריך את העזרה שלך. בשמחה. איך אני יכול לעזור? אני הלכתי לכל המשפחה שלי ושאלתי אותם מה המטרה שלי בחיים וכל אחד נתן לי תשובה אחרת ודוד רוני אמר לי גם לא להקשיב לאף אחד. היית אצל כולם? כמעט. יש את סבא מנחם וסבתא בלה שהם בבלגיה. נו, אז למה אתה מחכה? מה, לטוס לבלגיה? בוודאי! לך! אין ברירה, נראה לי שאני צריך לצאת לאירופה כדי למצוא את התשובה. נרווסטה. שתיים. כן, מספר שתיים, איפה זה יכול להיות? מספר שתיים. הנה זה. Jetzt hat gedacht, dass du etwas bombardiert, aber wir kriegen ihn nicht. Michael, Shalom! Bombardiert! Also ist stark! Oi, Mann! Ja! Na, Michael, אתה, ברוך השם, גדלת. השירים שלי יכולתי רק לפתח בגלל זה שאתה בחור מוכשר. אתה יודע שפעם אחת באתי לקחת אותך בגן ילדים ושמתי לי את הרדיו שיהיה לך שמח. אז אתה אומר לי, סבא, למה אתה שם רדיו? אני רציתי לדבר איתך. אבל סבא, אני כבר הרבה זמן שואל את כולם, אני רוצה לדעת מה המשימה שלי בחיים. מה שתעשה, זה אני בטוח אתה תצליח. אבל עם כל הדברים שתעשה, שלא תשכח ללמוד תורה. כי מי שמפסיק ללמוד, לא ממשיך. אסור להפסיק, כי כתוב, והגית בו יומם ולילה. זה לא יכול לעבור ליום שלא למדת. תודה רבה. נהניתי מאוד לבקר אתכם. תצליח. בהצלחה. טוב, נראה לי שאני צריך לחזור לארץ ולהמשיך לחפש. מיכאל, חזרתי מבלגיה ועדיין אין לי את התשובה. אתה יודע מה? תחפש כמה מפורסמים ותשאל אותם. אבל איפה? תלך אליהם הביתה. מזל טוב, מיכאל. לבר מצווה, אני רואה שאתה גם חתיך וגם חכם. סימן שיש לך את כל התכונות שנדרשות בשביל להיות עיתונאי מפורסם ושדר טלוויזיה. אז אני מאחל לך שתמצא מקצוע קצת יותר מוצלח מזה וקצת יותר רגוע, ובכל מקרה, מזל טוב.
שלום. עכשיו מגיעים, תראה, זה תפס אותי עם ברמודה. הייתי מתלבש יפה יותר לבר מצווה. אז קודם כל אני רוצה להגיד לך המון מזל טוב. מגיע מה שמגיע, מגיע. יש לי גם עצה קטנה לחיים. בסדר, אתה רוצה לכתוב או שאתה תזכור? לא, אני רוצה לזכור. תמיד תחשוב מחשבות טובות. אתה אף פעם לא יודע מי באמת קורא. שמע, מיכאל, גם כשאתה אחד נגד מאה, וזה קורה לנו לפעמים בחיים, אז תמיד תזכור להישאר אחד עם הלב שלך. כי אם תנסה להסביע את רצונם של המאה, תמיד תפסיד. אבל אם תישאר אחד, סביר שזה יסתדר טוב. שיהיה מזל טוב. מזל טוב, מיכאל. לבר המצווה, אני מאחל לך בריאות, מעשים טובים, מצוות, שתלך למקומות טובים, לדרכים טובות, שתיתן נחת להורים, כי זה הדבר הכי חשוב להם, ורק שמחות. מיכאל היקר, אני לא מכיר אותך, אבל אני מכיר היטב את ההורים, וזה ממש ממש מספיק לי. אל תתייחס לכל מה שאמרו לך עד עכשיו, אני אומר את המילה האחרונה. הכל שטויות. תהיה מי שאתה, האמת שזה גם זה שטויות. פשוט שיהיה לך טוב ותמשיך להיות ילד טוב ותעשה הרבה נחת להורים שלך וכולנו נשמח לך. מזל טוב. אתה יודע מה המטרה שלי בחיים? היי מיכאל. היי תום, היי בן. אני לא יודע, אני לא מצליח לגלות מה המטרה שלי בחיים. תגיד, ההורים שלך לא חיפשו אותך? כן, הם כן. מה הם רצו? הם רצו להגיד לי משהו חשוב. אתה זוכר מה זה היה? כן, הם אמרו משהו על בר מצווה. כן, הם רצו להגיד לי מה המשמעות של להיות בר מצווה. בר מצווה, מצוות. עכשיו הבנתי מה המטרה באנגרי בירדס ושל החיים. כל מי שפגשתי דיבר איתי על קיום מצוות שונות ובעצם אני צריך לעשות את מה שכולם אמרו. טוב, כמעט כולם. אני צריך לקיים מצוות! כל הכבוד מיכאל, עכשיו אתה יכול לצאת. מזל טוב! מטעם אחים! אתה בבום. איפה שאתה הולך, מה שאתה עושה. וואו.